שלום עליכם, סייעתא דשמיא, השבת אנחנו נזכה לקרוא את פרשת מצורע. חז"ל מביאים בגמרא בערכין דף ט"ז עמוד א' שעל שבעה דברים באים נגעים. ז' טעמים, זה הסימן של הדף. ערכין דף ט"ז עמוד א', אחד מהטעמים שבגללם מגיע הצרת הנגעים הוא עניין צרות עין, וזה מה שנאמר, בא לו אשר הבית, בא לו אשר הבית, הוא דואג רק לענייני הבית שלו. מה זה צרות עין? אדם אינו רוצה להנות את חברו מהחפצים שנמצאים אצלו בבית, זה נקרא צרות עין. חז"ל מביאים במשנה, בברייתא, במסכת אבות, פרק א' משנה י"ט, כל מי שיש בו שלושה דברים הללו מתלמידיו של אברהם אבינו, עין טובה, רוח נמוכה ונפש שפלה. הדבר הראשון שמונה הברייתא זה עין טובה, ההפך ממה שאנחנו מוצאים אצלנו בפרשת השבוע. צריך שיהיה לאדם עין טובה. מה זה עין טובה? עין טובה זה נקודה שאני שמח שיש לחברי דבר מסוים ואני איני עצב. על אהרון הכהן אמר ורעך ושמח בליבו, זה עין טובה. על אברהם אבינו נאמר ונברכו בך כל גוי הארץ, מסביר מרן הרב צבי יהודה זכר צדיק לברכה, לאברהם אבינו הייתה עין טובה. למי שיש עין טובה הוא יכול לברך. כתוב בגמרא במסכת סוטה דף ל"ח עמוד ב', טוב עין הוא יבורך. למי נותנים כוס של ברכה? לאדם שיש לו טוב עין, הוא יש לו ראייה טובה. אנחנו מוצאים שישנם שני סוגי אורחים, יש אורח אחד, כך מופיע בגמרא במסכת ברכות בפרק תשיעי כמדומני דף נ"ח, יש אורח שמגיע לבית ואומר כל מה שטרח בעל הבית טרח בשבילי, הוא בישל בשבילי, עשה את הסלט בשבילי, וואו כמה הוא התאמץ, איזה הכרת תודה יש לבן אדם הזה, תודה רבה הוא אומר, תודה רבה, תודה רבה. ואילו אורח רע מה אומר? מה, כל מה שהוא עשה בעל הבית עשה רק בשבילו, מרק הוא שם בשבילי עוד כוס מים, שניצלים תמיד הוא עושה ספרים, אורז מה, עוד כמה גרגירי אורז. אברהם אבינו היה טוב עין, ולכן על אברהם אבינו נאמר ונברכו בך כל גוי הארץ. לא רק זה שהיהודים מתברכים מאברהם אבינו, אלא כל העולם כולו מתברך מאברהם אבינו. כשאדם יש לו הסתכלות טובה על החיים, כשאדם מסתכל על הדברים בעין טובה מתוך רחבות, אז ממילא כולם נהנים ממנו. ראיתי בשם החזון איש זכר צדיק לברכה, שמה זה נקרא טוב עין, מה זה נקרא עין טובה. עין טובה מביא סיפור, היה חסיד אחד שהוא רצה לארח אנשים שהיו בבית הכנסת. פעם כשהיו אנשים מגיעים לבית הכנסת הם היו הולכים לאכול אצל האנשים אחרים. מדוע? משום שלא היה איפה לאכול, לא תמיד הייתה אכסניה, לפעמים היו כפרים קטנים, והחסיד הזה רצה לקחת את אחד האורחים שהגיעו. עד שהוא הלך לשאול את אשתו, אז כבר הגבאי חילק את כולם והגיע לבית הכנסת, הוא לא מצא אף אחד. הוא בא הביתה, הוא היה צריך להחזיר את בני משפחתו, אבל הוא הסביר להם מה זה משנה אם אני לקחתי אותו או רובן לקח אותו או שימו לקח אותו, דבר אחד התקיים, האורח הזה ידאגו לו עכשיו להתארח במקום מסוים. ברגע שדאגו לו להתארח במקום מסוים, ממילא נעשתה המלאכה, וזה לא משנה אם אני עשיתי או הוא עשה. לפעמים יש אנשים שהם טובי לב, טובי עין, הם רוצים לארח אנשים, אבל הטובת עין שלהם לא אמיתית. כי אם ברגע האחרון מישהו לוקח להם את המצווה, הם אומרים, למה הוא לקח לי? למה הוא לקח לי? למה הוא עשה לי את זה? טוב עין זה אדם שהוא שמח במה שאחרים עושים גם.
הוא לא רק מחפש לעצמו את הדברים, זה נקרא טוב עין. מסופר על מרן הראי"ה קוק זצ"ל, שפעם אחת בא אליו איזה עני לבקש ממנו צדקה, והיו לו שני מטבעות, מטבע קטן ומטבע גדול. המטבע הקטן היה שווה יותר, והמטבע הגדול היה שווה יותר, היה שווה פחות. הרב קוק בתמימותו נתן לו את המטבע הגדול במחשבה שהוא נתן לו יותר כסף, אבל אמר לו, אני, למה אתה נותן לי את המטבע הגדול? הוא שווה פחות. תן לי את המטבע יותר קטן, הוא שווה יותר. הרב קוק לא ידע בצורת מטבע, זה גמרא בפסחים קוף ד', סימנך דק דקי קדושים, אבל היה לו טובת עין, הוא ראה טוב. בא אליו אני, הוא לא עשה חשבוינס, יש לו כסף, אין לו כסף. הוא לא יצר עין בשמחתו של אותו אני. וזה צריך לדעת, זה תלמידיו של אברהם אבינו. בלעם הרשע להפך. עין רעה, הוא רוצה את כל הכסף לעצמו. אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב. מכאן, אומרת הגמרא בסנהדרין, אנחנו למדים מה היה במחשבתו של בלעם. בלעם רצה בית מלא זהב, מלא כסף. הוא רצה את הכסף לעצמו, הוא היה צר עין. אבל אברהם אבינו היה צדיק, הוא לא רצה מחוץ לצרוך נעל. ולכן אברהם אבינו טוב עין ויברך. גם אתה, אם אתה רוצה לעשות משהו, תלך לאנשים טובים. הם יגרמו לך שמחה, הם יעודדו אותך. אתה תספר להם איך אתה מצליח, הם ישמחו בהצלחתך. שהשם יעזור, שבעזרת השם אנחנו נזכה לחנך את עצמנו בראש הראשונה, להיות בעלי עין טובה, לא צרי עין. שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שבעזרת השם נזכה גם לחנך את ילדינו, תלמידינו, בנינו, בנותינו, חתנינו וכלותינו, בעזרת השם, לטובת עין. שיהיה שבת שלום, בשורות טובות. שיטת הסימנים, השיטה שתהפוך את הלימוד שלך לבלתי נשכח. מופץ חינם, להזמנות ותרומות, תתקשרו עכשיו, 052-5994-724. ועכשיו חדש, יצא לאור שיטת הסימנים למסכתות סוכה, ביצה וראש השנה.